תגידו, מה עושים עם טל בנות? מישהו צריך להוכיח לשוק את האמת בכל הסיפור הזה. נו, זה בדיוק מה שאנחנו אומרות, אנחנו מחפשות בטירוף רעיונות, אנחנו לא מוצאות כלום. טוב, אז אני אומרת שאנחנו לא יוצאות מפה עד שיש לנו תוכנית מסודרת איך מצילים את אורי טולטול והשתייה עליי. אוי, מגניב. מצרי, תביא בבקשה שלוש ויסקי כפול, הכי יקר שיש לכם, ושהרוקוסות לא יתרוקנו. היא מזמינה. יפה, יפה, אבא שלה סוחבת כסף.